זוהי הדרכה כיצד לבצע חיתוך תמונות קרופ על מנת להגדיל את שטח הפנים של האנשים ולבטל רקע מיותר. נכנסים לשדה הגלריה, גלריית התמונות. במקרה של ההדגמה ניקח תמונה מהגלריה התחתונה. פה יש לנו תמונה שיש לה הרבה שוליים, יש לה הרבה רקע. אני לוחץ על התמונה, נפתחת לי תיבה שבה אני יכול לעשות פעילויות. אני בוחר את עריכה. עריכת התמונה עלתה, אני לוחץ שוב על עריכת התמונה כדי לקבל את כלי העבודה, וכאן אני רואה שיש לי בצד ימין של התמונה הרבה רקע שהוא לא רלוונטי. אני רוצה להיכנס לפנים של המשפחה, אז עם החץ אני מתחיל לצייר מלבן דמיוני. הוא תמיד צריך להיות בפרופורציות של 4:3, קופסת נעליים לרוחב, קופסת גפרורים. אני יכול להקטין את השוליים ולהיכנס כמה שיותר לפנים ותמיד לשמור את הפרופורציות של 4:3. עכשיו אני לוחץ על קרופ, על חיתוך, כמו שאתם מכירים מהטלפון, מהוואטסאפ, ותראו איזה יופי של תמונה קיבלתי. 4:3, שיש דגש על הפנים, על החיוך. אני מבצע שמירה, עדכון התמונה בגלריות, וכך אני יכול להמשיך לעשות לכל התמונות האחרות. אני רוצה להיכנס לתמונה הזאת, שתי לחיצות, עריכה, עריכת תמונה,